כן. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים הלאה, בעזרת השם, בעניין של אלול. אם אתם זוכרות מה שדיברנו בשיעור שעבר, דיברנו שחודש אלול נקרא חודש הרחמים והרצון. והסברנו שלמה קוראים לזה הרחמים והרצון. אז הרחמים זה בגלל י"ג מידות של רחמים שהתגלו בחודש אלול, שכאשר משה רבנו, אחרי שמשה רבנו שבר את הלוחות אחרי חטא העגל, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו שיעלה אליו שוב, שיעלה אליו לשמיים שוב, ואז משה רבנו מבקש שיסלח לעם ישראל ושישרה את שכינתו רק על ישראל ולא על הגויים, והשם אמר סלחתי כדבריך, הוא קיבל את הדברים, ואז משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, הראי לי נא את כבודך. הוא מבקש ממנו, מהקדוש ברוך הוא, תגלה אליי, תראה לי את הפנימיות, תראה לי, תיחשף, הוא רצה יותר לגלות. בעצם מה הוא באמת רצה? משה רבנו רצה לחזור לעם ישראל, שעם ישראל היו הרי שבורים לחלוטין, כי הם עשו את חטא העגל. אחרי שהם עשו, זאת אומרת, אחרי שמשה רבנו בא ושבר את הלוחות, עם ישראל הבינו מה שהם עשו, אז הם היו במשבר גדול מאוד. כאילו, אפשר עכשיו לבוא, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. אם יבוא משה רבנו לעם ישראל ויגיד להם, הקדוש ברוך הוא אמר לי שהוא סלח לנו. זה לא היה זה לא היה עושה את העבודה, זה לא היה מרים את עם ישראל. לא פעם אנחנו, חס ושלום, פוגעים במישהו, ואז מבקשים סליחה, הוא אומר, סלחתי. אבל זה לא חוזר להיות אותו דבר. מרגישים שהקשר, מרגישים כל הזמן בושה מהבן אדם, למרות שהבן אדם אמר סלח, מרגישים שזה לא אותו דבר. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אם אני יורד לעם ישראל ואומר להם שהשם סלח ככה בצורה נתון, משהו יבש, השם סלח לנו, זה לא יעשה את זה. עם ישראל לא יצליח להתרומם. הראי לי נא את כבודך, תראה לי, תגלה לי משהו שאני יכול, משהו מהכספת, משהו מהלפני ולפנים שאני יכול לבוא לעם ישראל ולהראות להם שבאמת אתה סלחת, שבאמת לא קרה שום דבר. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה שעושה הקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר למשה רבנו, שלא יראני אדם וחי. אדם חי לא יכול לראות אותי. כן, אבל מה אפשר לראות את אחוריי? אז אתה תעמוד בנקרת הצור, הוא שם אותו בנקרת הצור, ואז הקדוש ברוך הוא עבר לפניו, ונגלה למשה רבנו כשליח ציבור, שעטוף בטלית ומעוטר בתפילין, והגמרא דנה מה כתוב בתפילין של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא עושה, הקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו, מראה שהוא כאילו אומר את 13 מידות הרחמים. השם, השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים וחסד ואמת, ואומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, בכל פעם שעם ישראל יעשו לפניי את 13 מידות הרחמים, הם נענים מיד. לא משנה מה הם עשו. בעצם, פה מגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שיש דבר שנקרא את רצון. יש דבר שנקרא רחמים פשוטים. יש דבר שהקדוש ברוך הוא מתעלם מהמעשים. נכון שעשיתם חטא העגל, הדבר הנורא ביותר, עשיתם עבודה זרה. אם הקדוש ברוך הוא היה מתייחס לעבודה זרה, לחטא העגל שעם ישראל עשו, לא שייך בכלל שהקדוש הוא ימחה לעם ישראל. אבל פה מתגלה דבר חדש שלא היה בעולם. הכל בא בעקבות האירוע הזה, שמה? שמתגלים 13 מידות של רחמים. הקדוש הוא מלמד משה רבנו, תדע לך שהקשר ביני לבין עם ישראל לא נפגע אפילו במעט. לכן הוא הראה לו את הקשר מאחורה, הוא ראה אותו מאחורה, הוא הראה לו את הקשר של התפילין. הוא רצה להגיד לו, תדע לך שהקשר ביני לבין עם ישראל לא נפגע כלל. כמו קשר של אבא ובן. שאבא ובן, הקשר שלהם לא תלוי במעשים של הבן. יכול להיות שהבן שפך מצפתל על השטיח ואמרו לו אל תשתה ואמרתי לך לא לגעת וכו'. זה מאוד מכעיס וכו'. אבל זה לא נוגע בעובדה, בקשר העמוק שיש בין אבא לבן. אני אבא שלך, וזה לא משנה מה תעשה, כמה אתה תעשה דברים שיכולים להוציא אותי מדעתי. אז נכון שברוב השנה אנחנו מסתכלים על המעשים ועל פי זה אנחנו פועלים. כן, אמרנו, כי האדם מגיע הביתה, רואה כלים בכיור וכו', אז על פי זה הוא מתנהל. אבל זה לא נוגע בקשר שיש לאבא, לבן שלו, לאבא, לבנות שלו, אמא לילדים וכו'. אז אלו הם הרחמים שמתגלים בחודש אלול, לכן זה נקרא חודש הרחמים.
למה זה נקרא חודש הרצון? חודש הרצון, אז אם אתם זוכרות, אמרנו בשיעור שעבר, זה מכיוון שבחודש הזה, בחודש אלול, עלה רצונו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בשביל עם ישראל. הרי אם העולם נברא בתשרי, כמו שאנחנו אומרים בראש השנה, היום הזה תחילת מעשיך, היום הרת עולם, זה ההיריון של העולם. משמע שהעולם נברא בחודש תשרי, בראש השנה זה היום שבו הקדוש ברוך הוא בורא את האדם הראשון. העולם התחיל להיברות 6 ימים מקודם, בכ"ה באלול. משמע שהרצון, המחשבה והרצון של הקדוש לברוא הוא היה בחודש אלול. מה היה הרצון הזה? הרצון הזה היה הרצון הפשוט של להיטיב לעם ישראל. אני רוצה לעשות טוב, כי דרך הטוב להיטיב. אז אני אברא את העולם הזה, שבעולם הזה עם ישראל יוכלו ללמוד תורה, יקבלו תורה, ואני אהיטיב להם, אני אתן להם שכר גדול מאוד, והרצון הזה היה בחודש אלול. והרצון הזה מתעורר בכל אלול ואלול ואלול, מכיוון שזה גם החודש, אנחנו אומרים, עלה אלוהים בתרועה אדוני בכל שופר. למה אנחנו נוהגים לתקוע בשופר בחודש אלול, אשכנזים וספרדים? כי כאשר משה רבנו עלה בפעם השנייה לשמיים, אז לא רצו שעם ישראל יתבלבלו ויטעו בחשבון מתי משה עלה ומתי אמור לרדת, כמו שהיה בפעם הראשונה, דבר שהביא לחטא העגל. אז הם תקעו בשופר שכולם ידעו עכשיו משה רבנו עולה, וכתוב שהקדוש ברוך הוא נתעלה מאוד באותו שופר, אז זה נאמר עלה אלוקים בתרועה, כן? אז זה החודש הזה של חודש אלול, חודש הרחמים והרצון. ואמרנו שזה מראה על ידידות מאוד מאוד גדולה של הקדוש ברוך הוא אלינו. הדין לדודי ודודי לי, זה אומר שהקדוש ברוך הוא מחפש ידידות גדולה מאוד. בגדול, עד כאן היה הדברים שאמרנו בשיעור שעבר, מי שהייתה פה וזוכרת. עכשיו, אנחנו צריכים לשאול מה העבודה שלנו בחודש אלול. פה דיברנו על הרצון של הקדוש ברוך הוא והרחמים הגדולים של השם יתברך כלפינו. אבל אני לדודי ודודי לי, זה שני הכיוונים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לכיוון שלנו, מה זה דוד? דוד זה ידידות. דוד זה ידידות גדולה, אבל גם אני לדודי ודודי לי. אז מה זה אומר? מה זה אומר מבחינתנו שהקדוש ברוך הוא משפיע עכשיו ומגלה את הרצון הקדום שלו? אני פשוט אוהב אתכם, אני רוצה להיטיב לכם, אני רוצה שהעולם הזה יברא רק כדי שאתם תוכלו לקבל תורה וללמוד תורה ולשמור תורה ושיהיה לכם טוב. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. מה זה אמור לעורר אצלנו כנגד הרצון של השם שמתעורר אלינו? וזה מה שאנחנו מדברים היום. היום אנחנו מדברים על כך שבחודש אלול לנו יש עבודה מאוד מאוד מיוחדת שקשורה לרצונות שלנו, כנגד הרצון של הקדוש ברוך הוא שמתעורר כלפינו. אז אנחנו יודעים שבכל עבודת, זאת אומרת, בכל דבר יש נקודה פנימית ונקודה חיצונית. נקודה פנימית וחיצונית. נגיד לדוגמה, אנחנו עכשיו רוצים לשתות משהו, אז עושים ברכה, כי אסור לאכול ולשתות בלי ברכה. נכון? אסור. אז אני לוקח את הכוס ואני אומר, ברוך אתה, שהכל נהיה בדברו, ואני שותה. אז יש לזה משהו חיצוני, שזה משהו פנימי. המשהו החיצוני זה יש הלכה, ואני צריך להתיר לעצמי, על פי ההלכה לשתות, כי אסור לי לשתות. אז אמרתי, עשיתי את מה שצריך לעשות. אבל יש כוונה הרבה יותר עמוקה, יותר פנימית שאני מברך. שמה? שאני צריך להתבונן, שהכל נהיה בדברו של הקדוש ברוך הוא, ומי שמברך נהיה שותף של הקדוש ברוך הוא למעשה בראשית, במוריד שבע. יש בזה הרבה כוונה פנימית. כאשר אדם אומר אשר יצר, אז יש את החיצוניות, הוא אומר אשר יצר, זה מה שההלכה אומרת. התפניתי, ברוך השם, הכל עבר בשלום, אני אומר אשר יצר. אבל יש בזה כוונה מאוד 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 פנימית, של להתבונן, שהבריאות שלי, הכל תלוי בקדוש ברוך הוא, ואם הקדוש ברוך הוא חס ושלום, לרגע אחד ייקח ממני, כן, כל אדם שהוא חולה, מתמודד עם מחלה, ידע להגיד טוב מאוד באיזו התרגשות, הוא יכול להגיע שאומר את ברכת אשר יצר, כי יש בזה כוונות מאוד מאוד פנימיות. אז לכל דבר יש פנימיות וחיצוניות. אני הולך להתפלל בבית הכנסת. אז עשיתי מה שצריך לעשות, פתחתי סידור, ואמרתי 18, וזהו, עשיתי וי, יצאתי ידי חובה, אני יכול להמשיך הלאה. הלכתי, התפללתי,
הלאה, לעבודה, לכולל, לישיבה, לסמינר, כן? אבל ודאי שיש משהו הרבה יותר פנימי בתפילה, שאני מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואני מדבר עם הבורא, ואני יודע שהכל מאיתו יתברך, ואם יש לי איזה בעיה או משהו, אני יודע שהישועה זה אצלו, ואני בידיים שלו, אז אני אדם אחר. אם אני מתחבר לפנימיות של התפילה, אז אני נמצא במקום אחר. אני מתחבר לקדוש ברוך הוא, החיים שלי אחרים, אני אדם שלב יותר, כי יש לי חיבור לקדוש ברוך הוא וכו'. אז לכל דבר יש פנימיות, ויש חיצוניות. עכשיו, לימדו אותנו כלל. הקדוש ברוך הוא, כך חז"ל מלמדים אותנו, שאם אנחנו רוצים לדעת מה קורה למעלה, אנחנו צריכים להתבונן מה קורה פה למטה. שיש כלל שאומר שמלכותא דארעא, המלכות שפה, היא כן מלכותא דרקיע. גם אומרים שאם אתה רוצה לדעת מה למעלה, ממך. אתה רוצה לדעת מה למעלה? ממך. תדע את זה ממך. ממך זה אותיות מידה כנגד מידה. כשם שמהשמיים מדברים איתך במידה כנגד מידה, תדע באמת מה קורה איתך מלמעלה. אם אתה רואה שדברים לא הולכים לך וכו', תעשה חשבון למה מדברים איתך כך מהשמיים. אבל יש לנו כלל, שמה שקורה למעלה זה מעין דוגמה, מה שקורה פה למטה זה מעין דוגמה למה שקורה למעלה. אז כשאנחנו מדברים פה על מלכות, שהקדוש ברוך הוא מלך בראש השנה, הקדוש ברוך הוא הולך לשבת על כיסא מלכותו, כן? אז אם אנחנו מתבוננים על מלכות, אם ניקח לדוגמה, לא יודע, היום מי ככה, תראו, יש לנו את פוטין, לא יש לנו, זה לא לנו, אבל יש אדם שקוראים לו פוטין. הפוטין הזה החליט לפני שנה ומשהו, משהו החליט, הוא הפך את העולם. נכנס, כבש, תקף איזה מדינה, שינה את כל הכלכלה של העולם, 100,000 כבר מתו מהצד הזה, כל החלטה שלו היא משפיעה על, יש לו איזה מיליארד אנשים שם, כמדומני, רוסיה, זה המון אנשים, בן אדם אחד. המלכות שלו, בוא נסתכל על המלכות שלו. המלכות שלו יש לה חיצוניות, ויש לה פנימיות. החיצוניות זה העוצמה שיש, המוסדות, הארמונות, הצבא, 1,000,000 טנקים, מיליוני חיילים וכו'. זה החיצוניות, ממלכה אדירה. הפנימיות זה מה חושבים הנמלכים על המלך. האם אנשים אוהבים את פוטין? או היו רוצים שהוא לא יהיה שם? זה תלוי. יכול להיות שיש אנשים שמעריצים אותו. יכול להיות ילדים שהיו רק מפחדים, רק שהיו רוצים שהוא לא יהיה. אז המלכות השלמה היא מלכות שיש חיצוניות, וגם בפנימיות הנמלכים מאוד מאוד אוהבים את המלך. הם רוצים את המלך. הם רוצים להיות נמלכים של המלך הזה, כי טוב להם. המלך הזה דואג לנו. יש לנו חינוך לילדים, וכל מי שמתחתן מקבל איזה מלגת חתונה, ועוזרים בדירה, המון הטבות. המלך אוהב אותנו, יש לו המון הטבות. כל מי שרוצה ללמוד, לימוד אוניברסיטה בחינם, הכל חינם, הוא דואג לנמלכים. אז כולם אוהבים אותו. אבל יש מלך שכולם היו מייחלים לעצמם שהוא לא יהיה שם. אז יש לו חיצוניות, אבל אין לו פנימיות. הנמלכים לא רוצים במלך הזה. אז ממילא, גם שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, גם בעבודה הזאת, אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו. יש חיצוניות, וגם יש את הפנימיות. איפה הלב שלנו נמצא? הלב זה, האם אני רוצה להיות נמלך של המלך הזה? כאשר מישהו פוגע במלכות של המלך הזה, האם זה מפריע לי? אתם יודעים, יש מדינה, בתאילנד אני חושב, או משהו כזה, בשטרות, יש ציור של המלך. בשטר של 100-200. באנגליה. באנגליה, בהרבה מקומות. אז אני כמדומני שבתאילנד או באיזה מקום שם, מי שדורך על שטר נכנס לכלא. מישהו דורך על שטר, הוא דורך על התמונה של המלך, אז לכלא. עכשיו, מי שידרוך על שטר, אז מי שיראה את זה, הוא ייפגע. אתה פוגע במלך שלי, אכפת לי מהמלכות, מהממלכה. שאנחנו רואים אדם שהוא פוגע בממלכה. הוא נוסע בשבת, הוא מתנהג בצורה מסוימת. האם באמת זה, אני מרגיש שהוא פגע בממלכה, הוא פגע במלכות הקדוש ברוך הוא? הייתי רוצה שהמלכות של הקדוש ברוך הוא תתפשט ותגדל, שנגיע וביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שידעו כל רואי הארץ ידעו. באמת אני נמצא במקום הזה, אז אני צריך לבדוק את עצמי בחיצוניות. בחיצוניות יכול להיות שאני בסדר. אני מתפלל, אני מברך,
אני לומד, אני הולכת צנועה על פי ההלכות, אבל בפנימיות שלי, מה קורה שם? זה ככה, בכל השנה כולה אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו בפנימיות. אבל בחודש אלול יש עבודה שונה. עבודה שונה. בחודש אלול אנחנו לא בודקים את עצמנו עיקר בפנימיות בלב, אלא משהו בפנימיות, אבל פנימיות שונה. בחודש אלול אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו ברצון שלנו, ברצונות שלנו. מה זאת אומרת ברצונות? אני צריך לבדוק כל דבר שאני עושה. כל דבר שאני עושה, מאיפה זה מתחיל? מרצון. מסכימות? כל דבר שאני עושה. אתם מכירות את אותם, אתם בטח יש לכם חברות שהתחילו ללמוד אדריכלות או ראיית חשבון או מה שזה לא יהיה. אחרי חצי שנה הם כבר עברו למקום אחר. אחרי חצי שנה, איפה אני לומד משפטים? אחרי זה אני לומדת תכנות. אחרי זה וכו'. כל הזמן במקום אחר. מה קורה פה? ולא שמחה. איפה שעוברת לא שמחה, לא טוב לה. מה קורה פה? מה משובש פה? בחורה רצינית, נורמלית. לא, מדובר פה בן אדם רציני. מה קורה פה? איפה הבעיה? הבעיה נמצאת ברצון. המעשים שלנו הם תולדה של רצון. אז ממילא אני צריך לבדוק כל הזמן את הרצון, הרצון היציב הוא רצון שהוא מוגדר, כי אני יודע למה אני רוצה משהו. למה אני רוצה משהו? עצם זה שאנחנו, כל אחת פה, רוצה בעזרת השם בקרוב, אני מאוד מקווה שזה יהיה ממש ככה, אחת אחרי השנייה, בעיתו ובזמנו, להתחתן. כל אחת יש פה הגדרה עם מי היא רוצה להתחתן. שילמד בחור ישיבה, שילמד כל היום, ילמד ויעבוד, כל אחת יש לה הגדרה. נכון? יש הגדרה. למה? למה זאת ההגדרה? יש לי רצון להגדרה מסוימת. למה? מי אמר? אם לא ברור לי, יש לי איזו הגדרה, אני אומרת, למה? לא יודע, ככה אמרו בסמינר, ככה הבית שלי, ככה אנחנו רגילים, ככה זה המשפחה, זה הדרך שלנו. אז אם אני לא ידע, לא יהיה לי הגדרה של זה הרצון שלי, אז הרצון הזה הוא לא רצון אמיתי. ואז אני באמת יגשים וישיג את הגדרת הרצון שהייתה לי, ואז כשאני אצטרך לחיות עם הדבר הזה, אני אגלה שזה לא טוב לי. זה לא משמח אותי, זה לא מה שאני רוצה. איך לא מה שאת רוצה? זה בדיוק מה שאת רצית, זה מה שאת אמרת, זה מה שאני מחפשת. הנה עברה חצי שנה, עברה שנה, ועכשיו שומעים אותך אומרת, אני לא רוצה את זה. אבל מה קרה? זה מה שרצית את. אלא יש בעיה בקומה של הרצון. הקומה של הרצון היא לא מוגדרת. אני רוצה, למה? זה אני לא יודע. אני רוצה להיות שומר תורה ומצוות. ודאי, למה? אם אנחנו לא נדע למה, אז אנחנו יכולים להיות בסכנה. מחר יבוא מישהו ויספר לי איזשהו רעיון מסוים, יכול להיות שהוא ימשוך אותי. כי לא ברור לי למה אני רוצה להיות מה שאני רוצה להיות. יש לי קוד לבוש מסוים. יש כאלה, ההלכה היא די רחבה. ההלכות, ההגדרות של הצניעות. אז יש רבנים שיגידו ככה, בוא נקרא לזה, כל קהל עם הכללים שלו, עם ההגדרות שלו, וכו'. אם לא ברור לי למה אני מתלבשת בצניעות, למה אני רוצה להיות צנועה? למה? אם זה לא ברור לי בהגדרה, אז אני במלחמות כל הזמן. אבל אם ברור לי בהגדרה מה אני עושה ולמה אני רוצה ומה זה מייצג ומה אני רוצה להשיג בדבר הזה, אז אני אפסקו המלחמות, כי זה מה שאני רוצה. כן? בוא ניקח לדוגמה, כן? ניקח לדוגמה שיש בחורה שהיא חסידה, ניקח דוגמה קיצונית. מה זה חסידה? יש להם מסורת מאוד מוגדרת, נכון? לחסידות יש לבוש מסוים. והחסידה הזאת, היא רוצה ללמוד חינוך מיוחד לילדים. נגיד, משהו עם מוזיקה, משהו כזה מיוחד, ייחודי. עכשיו, היא מחפשת, איפה אפשר ללמוד את זה? לא מוצאים בשום מקום, לא מוצאים משהו שמתאים לה ולשכמותה. היא מוצאת איזושהי מכללה בשומרון. יופי של מכללה עם הרבה המלצות, רמה לימודית מאוד מאוד גבוהה, אבל הקהל שהולך לשם, כולם צדיקות, אבל קצת שונות ממנה, לא חסידות. זה קהל כזה דתי לאומי וכו'. אז היא הולכת לאדמו"ר, לרבה,
היא אומרת, רבי, אני מאוד רוצה ללמוד חינוך מיוחד ילדים עם מוזיקה וזה, אני לא יודע, הרבי נותן לה ברכה והצלחה, אומר לה, תלכי, לכי תלמדי, אחרי זה תבואי ותעזרי בקהילה שלנו, כן, יש לנו הרבה ילדים שיוכלו להיעזר בך. קיבלה ברכה מהאדמו"ר, טוב, היא הולכת למכללה, כולם שם נראות שונה, דתי לאומי כזה יותר משוחרר, סנדלים, כיסוי ראש כזה, איש העירי בו, היא לא כל כך מכירה את העולם הזה. בסדר, היא רוצה להשתלב, נכון? וכולם מתוקות וצדיקות, באמת צדיקות, נשמות טהורות. יום אחד היא אומרת, קר לי במזגן, אז אחת הולכת, מביאה לה איזה מעיל כזה, עם הבד הזה, אני לא יודע. פוטר כזה, עם ריצ'רץ' עד למעלה, וכתוב כזה מחזור 89, קר לה מסכנה, אז היא שמה, בסדר, אז עבר השיעור, ולא קרה שום דבר. ויום אחד נקראו לה הנעליים, אז מישהו נתנה לה סנדלים. בקיצור, לאט לאט היא משתלבת, והיא רואה ששום דבר רע לא קורה, כי כולם פה צדיקות, הן יראות שמיים, מתפללות הכל פה טוב מאוד. טוב, עבורים 3 שבועות, היא חוזרת לקהילה. כשהיא חוזרת לקהילה, היא שמה את הבגדים שלה, ודאי, אין שום זכר לה, לא לסנדלים ולא לאיזה מעיל, היא חוזרת לקהילה שלה. שם היא עוברת את השבת, עם חסידה, לא רואים עליה. בדרך חזרה שהיא חוזרת באמצע השבוע, למכללה, אז כבר בטלפון מתקשרים אליה, ובאוטובוס היא שמה איש העירי בו, וככה היא מתחילה לשחק 2 משחקים. פה שהיא הולכת למכללה היא משתלבת, ונוח לה וטוב לה, וכשהיא חוזרת לקהילה היא חסידה, ונוח לה וטוב לה, זה מסורת אבות. יום אחד היא תופסת את עצמה, היא אומרת, רגע, מי אני? יום אחד היא אומרת, רגע, אני לא... מי אני? מי אני? אני חסידה, אין לי שום... זה לא שאלה טובים או אלה לא טובים. כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם ברורים. אבל מי אני? מי אני? ואז היא עושה חשבון עם עצמה, והיא אומרת, אני חסידה. יש לי מסורת, סבא של סבא, אנחנו חסידים, יש לנו איכות, אני חסידה. זה מה שאני. באותו רגע היא הגדירה לעצמה את הרצונות שלה. היא הגדירה את עצמה, לא כי היא נולדה בבית של חסידים. זה מצוות אנשים מלומדה, זה תינוק שנשבע. למה את חסידה? כי נולדתי כזה בית. אבל יכול להיות שיום אחד מישהו יזיז אותי. עובדה שבמכללה יזיזו אותה. אבל היא תעשה את החשבון שלה, והיא תגיד, רגע, מי אני? ואז היא החליטה, אני חסידה. מעכשיו שום דבר לא יזיז אותה בעולם. בעולם, לאיפה שהיא תלך, היא כבר לא זזה. למה? היא הגדירה את עצמה. הרצון שלה מוגדר. אין יותר מלחמות. אין שום דבר. מה זה שמחה? כבר אמרנו, אומר המלבים, שמחה, אין לו מלחמה פנימית. 4 מילים שאומר הכל. אין מלחמה פנימית. אז אם יש אחת, נגיד אישה, שהיא החליטה, היא הולכת בצניעות. אבל עכשיו יש מבצע במקימי, יצא איזה סמלה, משהו ב-70% הנחה, וזה לא כל כך לפי מה שזה. והחברה אומרת לה, מה זה יושב עלייך? וואי, וואי, וואי. אז רגע, זה מלחמה, מתחילה מלחמה. אז אם הרצון הוא מוגדר, איזה רצון? לא, שאני הגדרתי לעצמי גדרים מסוים, כל אחת, מה שהיא תגדיר, אני לא בא להגיד שזה נכון וזה נכון, הכל על פי הלכה. אז זה בכלל לא נכנס למבחן, זה בכלל לא מעורר את הרצון, כי יש לי רצון מוגדר. מי שיש לו רצון מוגדר, הוא הולך לבטח בעולם הזה. כל הבעיות שלנו זה שאנחנו מתנדנדים, ואנחנו לא יודעים למה אנחנו עושים דברים. למה אני מתפללת? לא יודעת, אמא אמרה לי, אמרו לי בבית ספר, בסמינר, מתפללת שלא יודע, שלא יענישו אותי בשמיים. אז איזה חיבור יהיה לקדוש ברוך הוא? לא יהיה. הרי מה החיבור? שאם אני לא אתפלל, השם יעניש אותי. איזה חיבור זה? ודאי, אז מה? אז מאבדים את הכל. מאבדים את הקשר. אוי ואבוי ליהודי שלא יודע שהוא הבן של המלך. אוי ואבוי. והוא חושב שהמלך זה חס ושלום איזה מישהו ככה עם שוט. לא תתפללי, אוי ואבוי, אני אתן לך על הראש. חס ושלום. אז צריך להגדיר, למה אני מתפללת? דברים הכי בסיסיים. למה אני מתפללת? מה אני רוצה מהקדוש ברוך הוא? מה השם רוצה ממני? אז אנחנו בחודש אלול, כמו שאמרנו שזה חודש הרחמים, הרצון מלמעלה שכל כך בגדול מתמלא כלפינו, אנחנו מלמטה צריכים לבדוק את קומת הרצון. ומי שלא עושה את זה, היא תהיה במלחמות כל החיים שלה. כל דבר קטן יזיז אותה ימינה ושמאלה.
והיא כל הזמן תהיה במלחמות. אני שייכת לפה, לא שייכת לפה, שייכת לפה. מי שהרצון שלו מוגדר, שמחה. אין לך שמחה אלא כהתרת הספקות. אני יודעת מי אני. זה מה שאנחנו עושים, זה ברור לי. עכשיו, גם בזה יש הרבה יצרה, וצריך על זה גם כן לדבר. אז כאשר אנחנו באים לבדוק את הרצון, בעצם אנחנו מתקנים שורשים. שורשים. כי אנחנו יכולים לבוא בחודש אלול ולעבוד על המעשים. מה זה מעשים? אוי, אני מדבר את לשון הרע, אני חייבת להתחזק. ראש השנה עוד מעט, ראש השנה אני אעמוד למשפט. אז אני עכשיו מה? אני אתחזק בלשון הרע. אני מאוד מאוד אתאמץ לא לדבר לשון הרע. אולי אני גם אלמד כמה הלכות. אבל מה בעצם בפועל קורה? מי שעובד על המעשים שלו, וצריך, אבל מי שנשאר בקומה של המעשה, בעצם מה קורה? אני מאוד לדבר לשון הרע. אבל עכשיו עוד מעט ראש השנה, אז אני מתחזקת. זאת אומרת, אני רוצה, אבל אני עושה ברקס. אני לוחצת על הדוושה של הגז, אבל אני עושה ברקס. ברגע שהברקס הזה יתרומם, אני נוסעת קדימה. אז אני מאוד רוצה, אבל עכשיו ראש השנה, אז אני אעשה שריר, אני אתפוס את עצמי. טוב, כמה אפשר לתפוס? עד ראש השנה, יום כיפור. ומה אז? אז נחזור, לדבר לשון הרע. ועובדה שכל ראש השנה שבאים לקבל קבלות, רואים שזה על אותם נושאים. שנה שעברה גם כן קיבלתי על עצמי להתחזק בראש השנה, וגם לפני 2, וגם לפני 3. רגע, אז אני לא זזה בעניין של לשון הרע. מה קרה פה? מה שקרה, שהשורשים לא טיפלנו בהם. זאת אומרת, יש רצון שמוליד מעשה. אם הרצון קיים, אז אני במלחמות, כי תמיד זה תמיד יבוא לעולם המעשה. ואם אני רק בעולם המעשה עושה ברקסים, אז אני במלחמות. אבל מה יקרה אם אני אתקן את הרצון? אם איכשהו אני אצליח להוליד בעצמי רצון שלא לדבר לשון הרע. לא שיש בי רצון, אבל אני בולמת את עצמי, אלא אני אצליח איכשהו להוליד בעצמי רצון לדבר לשון הטוב, לא לשון הרע. איכשהו, על ידי שאני אבין, מישהו יסביר לי כמה שזה מקולקל, וכמה זה לא טוב לי. כמה זה עושה לי לא טוב, כמה זה מזהם את נפשי, וכמה אני סובלת מזה, וכמה אני אולי מושכת רע לבית, כל מיני דברים שכאלה. ואז פתאום יהיה לי רצון כל כך חזק שלא לדבר לשון הרע, אז זה יתורגם לעולם המעשה. יכול להיות שמדי פעם יברח, אבל זה כבר יהיה שונה לגמרי. אני אתקן את הדבר הזה, אבל למה הדבר דומה? אדם מגיע לבית, אז כל הקירות מלא סדקים. אז אני יכול לבוא, אני אעשה תיח, אני אצבע, לא רואים סדקים. אבל עוד חצי שנה, כל אוטובוס שעובר בכביש בחוץ, מזיז את הבית, והכל מלא סדקים. עד שמישהו יגיד לי, תשמע, תטפל ביסודות. אז זה העניין של תיקון הרצון. אז באלול זה הזמן הנכון, כי זה זמן של רצון, שהקדוש ברוך הוא מתעורר אלינו ברצון. זה הרצון שהשם, אני אוהב אתכם. אני לא מסתכל, כמו שהסברנו פעם שעברה, על קומת המעשה, אלא זה רצון פשוט של אני פשוט רוצה להיטיב לכם, אני אוהב אתכם, אהבה גדולה מאוד. אז כנגד צריכה להתעורר בנו רצון של מה? של לגעת בנקודות הפנימיות של המלכות. לגעת בקומת הרצון שלנו ולבדוק את עצמנו, מה באמת אנחנו רוצים. שלא נהיה כמו אותו אחד שפעם לומד את זה וסמסטר אחרי זה משהו אחר, אלא אדם יציב שהוא יודע מה הוא עושה בחיים. יש פעמים שאדם נמצא במקום מסוים, אבל הוא לא נמצא במקום. הוא לא נמצא במקום. לדוגמה, יכול להיות שמישהו עובד באיזה עבודה. נגיד, איזה איש מחירות, באיזה עבודה מסוימת, באיזה חברה של מחירות. אז בפועל, יום אחד קוראים לו, למנהל עבודה קורא לו, תקשיב, אני חושב שאני הולך לשחרר אותך. הוא אומר, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, אתה לא איתנו. יש לי פה צוות מוכרים, יש להם מוטיבציה, הם מוכרים, אני רואה איך הם הופכים את המשתדלים, אתה לא איתנו, מה אני לא איתכם? אני מגיע לעבודה בזמן, אני הולך בזמן, אני משתתף בישיבות, אני עושה מחירות. אומר, נכון שבעולם המעשה אתה פה, אבל אתה לא איתנו, הראש שלך נמצא במקומות, אתה לא חלק מהעניין של להרים פה את החברה, הרצון שלך לא פה. אז ככה בדיוק, הקדוש ברוך הוא גם כן יכול לבוא אלינו בטענות, שאנחנו נבוא לעצמנו בטענות. נכון. תראו, בן אדם מוצא את עצמו בן 50. כל אחד פה ברוך השם כבר 20 בערך, 19, 20, כן, עוד מעט נתייחס ל-19.
אז התחלנו מגיל קטן, לברך, ברכת המזון, תפילה. אתם יודעים, בבית ספר יש כיתה א', יש כיתה ב', כיתה ג', עולים כיתה. ב' זה לא א', עלינו כיתה, זה לא נשארנו באותו מקום. אבל בעבודת השם יש פעמים שאנחנו נשארים כיתה. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אני בן 18, אז בוא נגיד עוד 10 שנים. האם התפילה שלי אמורה להיות יותר טובה מה שהיא היום? לכאורה כן, נכון? אם אני היום בכיתה א', אז אני אמור להיות עוד 10 שנים בכיתה י', אז מצפים ממך שאתה כבר, המבחנים, נכון? המבחנים של כיתה י' זה לא המבחנים של כיתה א'. המשימות של כיתה י' זה לא כיתה א'. אז איך אני אמור להיראות עוד 10 שנים? איך אני אמור להיראות בברכת המזון שלי, ברצינות של איך אני מברך? לא להתבלבל בברכות, שזה ייראה כמו... ואם אני לא עושה את זה, אז אני לא זזתי לשום מקום. זה לא יכול להיות שהברכת המזון שלי היום היא כמו לפני 10 שנים, כשהייתי ילד. אני חייב להתקדם. אז מה? אז יכול להיות שבאמת בעולם המעשה, כן, עשיתי ברכת המזון. אמרתי כל מה שכתוב בסידור. כן, אבל איפה אתה נמצא? איפה אתה לא איתי, אומר הקדוש ברוך הוא. איפה הלב שלך? איפה הנקודה הפנימית? אתה יודע שאני זן ומפרנס לכל? אתה מרגיש את זה? אתה מרגיש שזה בחן, בחסד, ברחמים גדולים. אתה יודע שאני מפרנס אותך? אם אתה יודע שמפרנס אותך, למה אתה כל כך משתדל שם ואתה משקר קצת במחירות? למה? מה חסר לך בתובנה הפשוטה שאני זן ומפרנס? למה אתה לא הולך לשיעור תורה? כי אתה עובד עוד כמה שעות בשביל 30 שקל לשעה, אבל אני זן ומפרנס אותך. וכולי, אז מה קורה איתך? אתה כל כך הרבה זמן מברך ברכת המזון, ואתה לא מתעורר באמונה הפשוטה שאני זן ומפרנס אותך. מה קורה פה? יש איזו נקודה פנימית שמפספסים. אז זאת הבדיקה שאנחנו עושים באלול. באלול אנחנו מתקנים את הרצון. ואני אגיד לכם עוד משהו. כאשר הרצון שלנו הוא בשלמות, זאת עבודה אדירה ביותר. זאת אומרת, מאוד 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 יכול להיות שאני רוצה להיות צדיק. אני רוצה להיות צדיקה, עד הסוף, בלי משחקים. אני רוצה עד הסוף, להיות צדיקה עד הסוף. באמת אני רוצה. בקומת הרצון, אני באמת רוצה את זה בשלמות, ב100%. אבל בעולם המעשה, משהו קרה. נפל משהו, החברות משפיעות עליי, כל מיני דברים. נגיד לדוגמה, האדם רוצה להתפלל מאוד מאוד בכוונה. אני מחר הולך קם שחרית, אני היום הולך לסליחות. אני מחליט היום 12:30, אני אלך לסליחות, ואני אצעק לקדוש ברוך הוא, ואני אתרגש ואני אתחבר. בפועל, אני מאוד רוצה, הרצון שלי הוא בשלמות. אם תעלו לרצון שלי בעניין הזה, אתם תראו 100%. בפועל, כשאני אגיע לבית הכנסת, אני ארדם. אני אתחיל בנדה, מה לך? נרדם, ונרדמתי. ואז מישהו המנקה מעיר אותי בסוף הזה, נו, הרב בלאושטיין, תלך הביתה, תישן. ואני אומר לעצמי, יואו, מה קורה איתי? ואני בצער, כל כך רציתי, ומה, בפועל מה? נרדמתי. איזה סליחות, איזה בושות. אבל, כשהקדוש הוא מסתכל בקומת הרצון שלי, אומר, הוא רוצה. וזה עצמו עבודה אדירה, אדירה, אדירה. הוא רוצה, נכון, בעולם המעשה, בעולם מצרף מחשבה טובה, כן למעשה, בעולם מצרף. להבדיל בן אדם שעושה משהו, אבל בקומת הרצון שלו בכלל לא רוצה. הוא בכלל לא רוצה. הוא בא לסליחות, והוא צעק הוא שר את השירים, ואמר, אבל מה אני עושה פה? מה זה כל הוא לא רוצה בכלל, אבל הוא עשה. אז הרוצה, העבודה שלו הרבה יותר בשלמות. למה? כי מהרצון השלם הזה יש תולדה. בסוף תהיה תולדה. איזה תולדה? של מעשים שלמים. למה? כי יש רצון שלם. אבל מי שהרצון שלו לא מוגדר והוא לא שלם ויש לו המון ספקות, למה אני בכלל לא עושה את זה? מה כל הרבנים וזה? זה סתם חומרות, זה הגזמות. זה לא שייך לחיים שלנו, הם לא מבינים אותנו, היום זה אחרת, וכל הדברים האלה שלאדם יש לו ספקות. אז זה ודאי יבוא לידי ביטוי במעשים, וזה תמיד יהיה כך. להבדיל מאדם שהוא מאוד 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 רוצה, אבל לא יוצא. אבל יום אחד יצא.
ועצם הרצון הוא עבודה בפני עצמה. עצם הרצון זה עבודה בפני עצמה. עכשיו, אחד היצרים, יצר אחד רע שיש, זה לאדם מאוד מאוד קשה להשתנות. אמרו חכמינו שלשנות מידה אחת יותר קשה מלגמור את כל הש"ס. זה מאוד קשה. אדם שהוא ביקורתי, אז הוא מבין את זה, מתלוננים לפניו. אשתו אומר לו, תעשה להיות ביקורתי וכו'. אז הוא מאוד רוצה להשתנות. נגיד שזה בן אדם שרוצה להשתנות. אבל מאוד מאוד קשה לו. מאוד מאוד קשה לו. אבל אם באמת באמת הוא ירצה, יעבוד על עצמו, הוא יצליח. הרי ודאי שאדם נולד, זאת אומרת, כל ספרי המוסר מדברים איתנו על עבודת המידות. משמע שהמידות זה דבר שהוא משתנה. מדברים איתי. תהיה ענה ואל תכעס, שכל הכועס כל מיני גיהנום שולטים בו, השפל עצמך וינשך המקום. מדברים איתנו על שינוי מעשים. אז הבן אדם הזה מאוד רוצה. טוב, אשריו ואשרי חלקו, אמרנו בסופו של דבר, יצליח לתרגם את זה לעולם המעשה. אבל יש אנשים שיש להם יצר הרע להגיד, ככה אני. ככה אני. ככה נהגנו. זה הבית שלי. ככה אני. זאת הדרך שלי. כן? זאת הדרך שלי. ופעמים זה דבר טוב, אם הדרך היא דרך נכונה, והיא דרך מוגדרת, וזה מסורת של, מה מסורת? נגיד איזה חסיד שיש להם מסורת מאוד ברורה. ודאי שכך צריך להיות, לא צריך להשתנות, לא צריך לחפש דרכים אחרות, ערוצים אחרים, זה נפלא ביותר. אבל יש אדם שהוא לא נמצא על הדרך, ואז אומרים לו, נו, תשתנה, תעלה על הדרך, ואז הוא אומר, ככה אני. כן, ככה אני. אז כתוב, איוולת האדם תסלף דרכו, ועל השם יזף ליבו. אדם, האיוולת של האדם, השטות של האדם, היא מסלפת את הדרך שלו. ואז בסופו של דבר, החיים, הקדוש ברוך הוא מגיב, החיים מגיבים, ואז הוא נמצא בצרות, ואז על השם יזף ליבו. נגיד לדוגמה, אדם, בוא נגיד היום, יש הרבה, אני אתן דוגמה, עוד פעם, כשאני אתן דוגמה וכולי, אני לא בא לעשות ביקורת לאף אחד, אני גם לא יודע בדיוק מה כל אחת פה, זה ממש לא, אני נותן את זה על מנת ללמוד, כי חשוב שיהיה כלים של מחשבה, כלים של מחשבה נכונה. בוא נגיד לדוגמה, היום אנחנו נמצאים בעולם שהפרנסה היא דבר מאוד מאוד חשוב, תמיד פרנסה הייתה דבר חשוב, ואנשים מאוד מאוד משתדלים על הפרנסה. במיוחד בעולם שלנו, שהאישה לוקחת חלק נכבד, אשריה ואשרי חלקה, שהיא מוכנה כל כך לעשות את התפקיד של האיש, בשביל שהוא ילמד תורה, אז היא מוכנה לפרנס יותר וכו', שזה באמת חובה של האיש, אבל היא מוכנה בשביל לזכות בתורה שלו, וזה זכות אדירה יש לאנשים. באמת זכות אדירה. אז היא רוצה כלים. אז היא הולכת ללמוד תכנות, להיות מהנדסת של מחשבים, משהו שייתן פרנסה כמו שצריך, וזה בסדר, וגם מכישרונית, הכל טוב ויפה, נפלא ביותר. אבל שהיא הולכת לבחור איפה, פה מתחילה בעיה. יש כל מיני מקומות שאין דעת חכמים נוחה מהם, וגדולי ישראל אומרים לא להתקרב וכו'. עכשיו הילדה, הבחורה הזאת, היא מבינה את הבעייתיות, היא מבינה, אבל היא אומרת, המקום הזה הוא מאוד, הוא טוב מבחינת מה שאני רוצה ללמוד. הוא מאוד מאוד טוב, וגם יצא לי מזה אחרי זה, ידוע שמי שיוצא עם התעודה מהמקום הזה יש לו פרנסה וכו'. אז היא מחליטה שהיא תהיה גיבורה, היא תלך שמה, והיא תהיה חזקה, היא תהיה גיבורה, היא תשמור על עצמה, וכך יהיה. בסופו של דבר, כמו שאמרנו, דרך האדם זה להשתלב. ואז היא מגלה את עצמה אחרי כמה זמן שהיא לא הצליחה לשמור את עצמה, היא לא שמה לב. אבל יום אחד היא שמה לב ואז קורה שהיא מוצאת את עצמה שהיא התחתנה עם מישהו שזה בכלל לא הייתה הגדרה שהיא זוכרת לפני 3 שנים, ופתאום היא התחתנה והיא רואה שהבית שלה בכלל לא נראה כמו שהיא חלמה, מאז שהיא הייתה ילדה קטנה היא בכלל לא חלמה, והיא רואה שיש לה כל מיני דברים בבית שהיא תמיד אמרה, אצלי בבית זה לא יהיה. והילדים שלה נראים שונה לגמרי ממה שהיא רצתה, תמיד היא חלמה על ילדים מסוימים, והיא רואה זה כל כך שונה, איך הגעתי לפה? ואז היא מתחילה, ואז הילדים גם להם יש להם חברים, שזה לא החברים שהיא הייתה רוצה שיהיו, וזה דבר שגורר דבר. ואז היא באה לבכות אל הקדוש ברוך הוא ואומרת, בורא עולם, אנא השם הושיענה. על זה אומר הפסוק, איוולת אדם תסלף דרכו,
ועל השם יזעף ליבו. הוא בא לכעוס על הקדוש ברוך הוא, על מה קורה איתי עכשיו, למה החיים שלי נראים ככה. אבל למה את הכנסת את עצמך למקום שזה לא הדרך שלך. כתוב, אווילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יטענו. אווילים מדרך פשעם, יש אווילים שהם, יש להם דרך של פשעם, של פשע, ואז הם באים להתענות על הפשעים שלהם. כן? אז אנחנו צריכים לשים לב מאוד מאוד לדרך שלנו. זאת אומרת, עוד פעם, כל מי שיש לו דרך מוגדרת, שזה בא מבית אבא, מבית אמא, בצורה מאוד מוגדרת, של הלכה וכו', לא צריך להסס ולהמשיך ללכת בדרך הזאת. אבל ודאי שאדם נמצא על דרך והוא יודע שהוא נמצא רגל פה רגל שם, ואז אומרים לו, בא הקדוש ברוך הוא, באה התורה, בא ספרי המוסר, אומרים לו, נו, בואי, תתקדם, ואז בא יצר, אז אומר, לא, זו הדרך שלי, כך נהגתי. הדבר הזה מאוד מאוד מעכב, מאוד מאוד מעכב. ככה אני, זאת הדרך שלי. הרבה אנשים תקועים בחיים שלהם בגלל שהם לא מוכנים להשתנות. זה ודאי האגו של האדם. זה האגו של האדם שאומר, לא, ההגדרה שלי, ככה אני, ולא תגידו לי. למרות שהוא מבין שהדבר הזה, זה לא, הדרך הזאת מביאה לו צרות, אבל הוא לא מוכן לזוז מהמקום הזה, כי זה הדרך שלי. זה הדרך שלי. כל זה קשור לקומת הרצון של האדם. אדם שבאמת רוצה לשנות את חייו, אדם שבאמת רוצה להתקדם, להתקרב אל הקדוש ברוך הוא ודאי חייב להבין שפעמים צריך גם את הדרך לשנות. נכון שעד עכשיו הייתי נראה בצורה מסוימת, הייתי נראית בצורה מסוימת. בסדר, אבל זה לא אומר שככה זה צריך להישאר, אני צריכה להתקדם הלאה. זאת אומרת שבחודש אלול, אנחנו עכשיו באים לראש השנה. אז בראש השנה, לפני שנגיע ראש השנה, אנחנו צריכים לבוא בצורה ברורה עם עצמנו, כך כותב המסילת ישרים, שאדם צריך לברר עד שיתאמת אצלו. למה אני עושה דברים? נגיד לדוגמה, תגיד אישה לעצמה, בחורה לעצמה, מה באמת אני רוצה? מה השם רוצה ממני? אם יהיה לי ברור מה השם רוצה ממני, בתור בחורה יש לה תפקיד מסוים, איש יש לו תפקיד מסוים, אז יש לו עניין מאוד גדול של העניין של הביטול תורה וללמוד תורה כל הזמן וכו'. אישה ודאי שהדבר החזק ביותר, התפקיד העיקרי שמחזיק את מרכז החיים של האישה, זה העניין של הצניעות, של כל כבודה של בת מלך פנימה, זה הכבוד שלה, זה עבודת השם הגדולה ביותר שלה. עכשיו, ולכן יש יצירה דווקא בדבר הזה, יש מלחמה מאוד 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 גדולה. אז אם תבוא מישהי, בחורה, והיא תשב עם עצמה, עם רצון באמת לעשות את הדבר הנכון, והיא תשאל את עצמה, מה השם רוצה ממני? לא מה האופנה אומרת, מה עכשיו יצא במילאנו, בפריז, זה לא מה האופנה אומרת. מה השם רוצה ממני? יותר מזה, מה אני עושה פה? מה אני עושה בעולם הזה? מה התכלית? מה אני עושה פה בעולם? מה התפקיד של החיים שלי? מה אני רוצה להשיג בחיים שלי? מה השם רוצה שאני אשיג בחיים שלי? אם הדברים האלה יהיו לי ברורים, אז הרבה ספקות, הרבה משחקים, הרבה הלוך ושוב ייעלמו, כי אם יהיה לי ברור בצורה מוגדרת מה התפקיד שלי, ומה השם רוצה ממני, ואני אברר את זה, לא הרב הזה אומר ככה, הרב הזה אומר ככה, אז אני מבולבלת, אני לא יודעת מה נכון, אז נברר. עשה לך רב, הסתיים מהספק, אני תימניה, אז מה המסורת שלנו? אני חסידה, מה המסורת שלנו? אנחנו פוסקים ככה, נברר, כל אחד מה ששייך אליו, נברר, ואז זה רצון השם, צריך לדעת, רצון השם זאת הלכה, רצון השם זאת הלכה, ואז כשזה מתברר, אז כבר ברור לנו לאיפה אנחנו רוצים להגיע, ומה המעשים שיביאו אותנו לשם. שאתה שם בווייז כתובת, לאיפה אני רוצה להגיע, אז הווייז מחשבן לך דרך. נכון או לא? אבל אם לא כתוב לאיפה, נגיד, תשמע, בערך תביא אותי, הוא לא ידע מה אני רוצה. זאת אומרת, כתובת מסוימת, ואז נהיית דרך, נהיית תוכנית עבודה. אז ברור לנו, פה אתה לא לוקח ימינה, פה אתה לוקח שמאלה. אם לנו יהיה ברור, מה השם רוצה ממני? חייבים לחשוב על זה, אני לא יכול מחר לקום בבוקר ולנגב חומוס ולראות את האימייל, ואני לא יודע מה אני עושה פה.
ודאי שהרבה חיים ככה. אבל אני צריך שהיום קשור לאתמול, ומחר זה המשך של מה שקורה, כי יש לי תוכנית עבודה, בגדול, בכותרות. פעמים זה בפרטים, כן? מי שלומד את מקצוע מסוים זה מאוד מאוד פרטני, עכשיו לומדים את המקצוע הזה, עכשיו את המקצוע הזה. אז באלול אנחנו בודקים את הרצון שלנו, מה השם אתה רוצה ממני, מה ההגדרה, מה התכלית. אם התכלית ברורה לי, אז אני גם יודעת איך להשיג את התכלית. אני יודעת מהם הצעדים שיביאו אותי לתכלית הזאת, ואני מאושרת. בדרך אני מאושרת. בדרך, כי זאת הדרך אל התכלית. אבל אם אני לא ברור לי התכלית, אז פעם אני פה, ופעם אני שם, ופעם אני מנסה את זה, ופעם אני מנסה את זה, ואני פעמים בסכנות, פעמים לא בסכנות, ולא תמיד טוב לי. לא תמיד טוב לי. אז זאת העבודה הגדולה שלנו בחודש אלול. שאנחנו צריכים לבדוק את הרצון שלנו, ודאי על פי הגדרה של מה התפקיד, מה אני רוצה, וזה נכון לגבי כל דבר. לגבי כל דבר, אני רוצה, אתם חייבות לחשוב. ואז לשאול את השאלה הבאה, למה? למה כזה בית? ואז להביא תשובות טובות ומוגדרות וברורות, ואז אני יודעת שזה הבית שאני רוצה, ואם זה הבית שאני רוצה, אז שאני עכשיו לדוגמה הולכת למקום מסוים, אני אומרת, רגע, ההליכה למקום המסוים הזה מרחיקה אותי מהבית שאני רוצה להשיג, או מקרבת אותי? אם היא מרחיקה אותי, אז אני לא על הדרך הנכונה. אם היא מביאה אותי לשם, אז זה בדיוק מה שאני צריכה לעשות. נכון או לא? אם אני רוצה להשיג משהו מסוים, אז עכשיו מה שאני עושה, זה מקרב אותי או זה מביא אותי? מקרב אותי, מביא אותי. אז אם זה מרחיק אותי, אז זה לא שייך. ואם אני אעשה את זה, לפחות אני אדע שאני עושה שטות גמורה. זה לא שייך. אבל אם אני מבינה שזה מביא אותי לאותה הגדרה נחשפת, שאני חשבתי עליה ואני הגדרתי ואני רציתי את זה, אז אני שמחה. התקדמתי עוד שלב אחד אל הרצון שלי, אל התכלית שלי. אז ממילא, העבודה הגדולה שלנו בחודש הזה, זה לתקן את קומת הרצון. כי הרצון זה מה שמניע את המעשים. אבל אם אנחנו נעשה הפוך, נהיה כל הזמן במעשים ורק עליהם אנחנו נעבוד, אז אנחנו תמיד נהיה במלחמה, אנחנו נתקן מעשה, אבל מיד אחרי שקצת נשחרר את השמירה, אז מיד עוד פעם אנחנו נהיה באותו מקום. כי למה? כי לא שינינו את השורשים, את היסודות. לא שינינו את השורשים, את היסודות. אז זאת העניין, וזאת הנקודה הפנימית. בצורה כזאת שאם אני באמת מגדיר את עצמי ואני עובד על הרצון, אז באמת יש לי סיכוי מאוד מאוד גדול שיהיה לי חיבור גדול מאוד לחיים שלי, לחיים של עצמי. אני מכיר את עצמי, אני מוגדר, אני יודע מה אני רוצה, אני יודע מה אני עושה, למה אני עושה את מה שאני עושה, כי זה קשור לדברים שאני רוצה להשיג. אני מחובר בעבודת השם שלי לקדוש ברוך הוא, כי מוגדר לי למה אני מתפלל, מוגדר לי למי אני מתפלל, מוגדר לי מה אני רוצה להשיג בתפילה, מוגדר לי למה אני מתלבש בצורה כזאת, למה זה מייצג משהו שאני רוצה אותו, לא כי מישהו ילביש אותי ככה. זה הבדל גדול מאוד. כתוב אצל יצחק ורבקה, כתוב ששתיהם התפללו, לא היה להם ילדים. לא היה להם ילדים במשך המון שנים. אז כתוב ויעתר לנוכח אשתו, כתוב שיצחק עומד פה ורבקה עומדת פה, שתיהם מתפללים, כתוב שהקדוש ברוך הוא נעתר ליצחק ולא לרבקה, הוא שמע את התפילה של יצחק. אז רש"י אומר למה? כי לא דומה תפילה של צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע. רבקה הייתה צדיק בן רשע, יצחק היה צדיק בן צדיק. אז לכאורה יש לו יותר מעלה. ככה זה הפשט לכאורה, אבל על פי ההיגיון זה לא נכון. כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים, הם יכולים לעמוד בו. בעל תשובה זה אדם שהיה במקום מאוד מאוד רחוק. והוא הוא התקרב לקדוש ברוך הוא, בעל תשובה. אז יש לו מעלה מאוד מאוד גדולה. אז מה הכוונה שם שלא דומה תפילת צדיק בן צדיק? אז מסבירים בצורה כזאת. הרי יצחק נולד בבית של אברהם אבינו. הוא ראה בית של גדול בישראל, של אבי האומה. אז לכאורה, יצחק, כל העבודת השם שלו, היא לא מתוך בחירה. הוא נולד לבית, בבית הזה מה עושים? הולכים לחיידר, אחרי זה הולכים לתלמוד תורה, אחרי זה ישיבה, מתחתנים, קודם, זה מסלול
מסודר, זה לא כי אני רוצה, ככה זה פה, ככה זה פה. מה עשה יצחק? אז מסבירים מה הכוונה שיצחק לא דומה תפילת צדיק בן צדיק, שיצחק למרות שהוא היה צדיק בן צדיק, הוא הגדיר לעצמו את דרך עבודת השם. הוא לא היה תינוק שנשבע והלך כפתי, במרכאות, כן, חס ושלום, אחרי מה שהוא ראה בבית, אלא הוא הגדיר לעצמו. מה ראיה? שאברהם הוא מידת החסד, ויצחק הוא מידת הגבורה. הייתה לו עבודה אחרת לגמרי עבודת השם. זאת אומרת שהוא, למרות שהוא גדל בבית מסוים, אבל הוא לא שמר שבת כי כך הוא ראה בבית, אלא הוא הגדיר לעצמו את הרצונות. הוא הגדיר לעצמו כל דבר שהוא עשה, ומצא עצמו דרך, הוא היה מידת הגבורה. אז ממילא, זה העבודה הגדולה ביותר. מי שיזכה, מי שתזכה לעשות את הדבר הזה ולברר עם עצמה למה אני מתלבשת ככה, ולמה יש לי מלחמה בדבר, מה זה המשחקים? אני רוצה או לא רוצה? מה אני כל הזמן מתלבטת? עד לפה, עד לפה, עד לפה, בשבת ככה, ביום חול ככה. מה המלחמות האלה? מה אני רוצה מעצמי? אני כן רוצה או לא רוצה? בוא נתפוס את עצמנו, אני לא בכיתה א'. מה קורה איתי? בוא נגדיר. זאת עבודה של חודש אלול. אז בעזרת השם יהי רצון שנזכה לעבוד ולהגדיר את עצמנו ולבוא מוגדרים, מוגדרות לראש השנה, והקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו עובדים על הרצון, ואז הרצון יהיה 100%. אפילו שבקומת המעשה, לפעמים אנחנו נרדמים. לפעמים זה לא 100%, אבל כל זמן שקומת הרצון היא ב100%, אנחנו נמצאים בעבודה מאוד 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 גדולה. טוב, אז קודם כל, טוב, עכשיו אני אגיד משהו. כן, שאלות. כן. כל מה שאמרת קודם, רצית שגם להגדיר את האור עצמך, או למה אתה עושה דברים, מה אתה רוצה שיהיה לך. ואם בתכלס אתה לא מצליח להגדיר, אתה לא יודע איך להגדיר. נכון, אז השאלה מאוד טובה. איך מגדירים? אני לא יודע. אז קודם כל, זה לא עכשיו לבוא הביתה ומהיום כאילו נגדיר את הכל. נכון? דרך אגב, גם ההגדרות הולכות ומשתנות. הן הולכות ומשתנות בצורה בריאה, כן? אז מבררים את זה, פשוט מבררים. לברר ולברר ומדברים על זה ומתייעצים עם אנשים שראוי להתייעץ איתם, ומסתכלים ובוחרים. זה דבר שלוקח זמן. אבל חייבים להגדיר את זה וכל הזמן לבדוק את עצמנו איפה אנחנו נמצאים מול ההגדרות. כי אם אני עכשיו בסוף שנה יבוא ואני אמצא את עצמי, אני אגיד לך לדוגמה משהו. אתן לך לדוגמה. תראי, הקורונה לפני 2-3, אבל לא יודע כמה זמן זה היה, היא עשתה מהפכה בעולם החרדי. שמה? שהרבה מאוד בתים ששמרו על עצמם מאוד מלהכניס כל מיני תקשורת ודברים שלא רצו, פתאום מצאו את עצמם אנוסים על פי הדיבור, שחייבים לעשות איזשהו משהו. למה? כי כולם מבודדים בבית, אתה רוצה ללמוד, זה דרך הזום, פתאום יצא מצב שאם אין לך איזשהו ערוץ תקשורת, אז אתה פשוט לא יכול להתקדם בחיים. הילדים לא לומדים בבית ספר וכו'. תקועים, מבודדים. אז פתאום יצא כל מיני דברים עם היתר, עם הכשר, נט פרי והמון המון דברים, והשוק הזה, כל העולם החרדי, לכולם יש. טוב, אז מה קרה עכשיו? קרה עכשיו שיש מציאות חדשה. אבל אם עכשיו אנחנו נבוא נבדוק את עצמנו, ונגיד רגע שנייה, מה היו ההגדרות שלנו לפני הקורונה? מה היו ההגדרות? אנחנו רצינו בתים נקיים, לא רצינו דברים. בסדר, זו הייתה קורונה, בוא נגיד שיש לנו, בוא נגיד לא הייתה ברירה. לא הייתה ברירה. אבל מה עכשיו? עכשיו זה כבר ראינו את הנוחות, כבר התרגלנו, כבר זה. אז אם אנחנו היינו אמיצים באמת, היינו נאמנים להגדרות, אז היינו צריכים לעשות מהלך. או שעכשיו אנחנו נגדיר את עצמנו מחדש, אבל באמת אנחנו עם יד הלב נגיד, רגע, למה? הרי זה דבר שאני כל כך לא רציתי בביתי. כל כך, הייתה לי הגדרה ברורה שאני לא רוצה, איך עכשיו זה חלק מהחיים שלי? וזו דוגמה להרבה מאוד דברים שלא רצינו שיהיו חלק מהחיים שלנו, והיום הם כן. עכשיו, יכול להיות שהיום הם כן, וזה דבר נכון שיהיה. יכול להיות שההגדרה הראשונית הייתה מתאימה לאז, או שגם אז היא לא הייתה נכונה. אבל זה בירורים שכל הזמן צריך לברר עם עצמנו. כל הזמן ללב, זאת אומרת, יכול להיות היום אני אגיד את עצמי ואני אלך לפי הגדרה הזאת. עוד חודשיים, 3, יהיה לי כבר הגדרה חדשה. אבל את צריכה לבדוק את עצמך. האדם אדם הוא לא יו-יו, זה לא כל כך בריא. אדם, את אמורה לראות אותי עוד 30 שנה, לבוש פחות או יותר אותו דבר.
לא תראי אותי פתאום עם איזה חולצה כתומה ועם איזה פה משהו, ההגדרה שלי לא אמורה להשתנות בדברים העיקריים, בעמוד השדרה של החיים. כן, ודאי, אבל דברים שאדם ודאי, הדברים משתנים. עד עכשיו הייתי מורה, עכשיו קרה משהו ואני עכשיו, לא יודע מה, לומדת להיות אחות בבית חולים. ודאי שזה דברים, חלק מהחיים, זה נפלא ביותר, גם מאתגר אותנו כל הזמן, מזיז אותנו ממקום למקום. אבל אדם צריך לדעת כל הזמן, לבדוק את קומת הרצון שלו, בעיקר בעבודת השם, לדעת למה אני עושה דברים, ואז הוא עושה דברים שלמים. יש לו הנאה מתפילה, יש לו הנאה מברכה, יש לו הנאה מעבודת השם, כי הוא שמח, הוא מוגדר, הוא יודע מה, זה בדרך לתכלית מסוימת שאני הגדרתי, ואני רוצה אותה. אז בעזרת השם, אנחנו, בעזרת השם, הבת היקרה שלי והמקסימה שלי, הרכזת של איזה זכות אדירה יש לה, זה הכל לי. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא כל יום על הילדים המיוחדים שיש לנו, באמת בנות צדיקות. וזה כנראה בא עם הרבה מחשבה, זה מלחמות, להיות צדיק, להיות צדקת בעולם שזה של הבלבול, זה לא פשוט. אני יודע שיש לכם, לכל הבנות, יש המון מלחמות, אני יודע יש המון פיתויים. אתם בגיל כזה, אתם בנות צעירות, ואישה זה עניין של יופי, וקשה להפנים, להסתיר את זה וכו'. זה מלחמות מאוד לא פשוטות. אבל אתם צריכות לדעת שיש לכם שכר אדיר. אדיר. כי יש בנות בגילכם שהם בחרו משהו אחר. הם לא בחרו כמו שאתם בוחרות עם כל המלחמות. ואנחנו, התפקיד שלנו זה להילחם. הניצחונות זה לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו, יש לנו רק דבר אחד. וזה באמת מסכם את השיעור. שאם אנחנו נרדם בסליחות או לא נרדם בסליחות, זה הוא יחליט. אבל אם אני רוצה להיות בסליחות או לא, זה אני אחליט. הרצון זה כל מה שיש לנו להחליט. הבחירה שלי היא הרצון. מה באמת יקרה מזה? אני לא תמיד יודע. אני מאוד רוצה להיות צדיקה, אבל בפועל קרה פה וקרה שם, ונמשכתי ופה השפיעו וכו'. אבל הרצון זה הבחירה שלי. אז תתחזקו מאוד בדבר הזה, שמה? על הנחת רוח האדיר שאתם עושות לקדוש ברוך הוא בבחירה שיש לכם, ברצונות שלכם. אפילו שפעמים בעולם המעשה יש פיתויים ונפילות, אבל מהנפילות האלה 7 ייפול צדיק וקם. אדם נהיה צדיק רק בגלל שהוא נפל וקם. לא מאחלים לאף אחד ליפול. לא תמיד קמים. לא מאחלים, אבל הצדקות מגיעה על ידי הקימה מהנפילה. אז בעזרת השם, אז אנחנו מברכים, כמו שאמרתי, וכל אחד ואחת פה, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שייתן לכם כוח, שיהיה לכם ברור מה אתם רוצות, מה הדרך הנכונה, וששום דבר לא יעזיז אתכם מהדבר הזה.